שלום ילדים! מה שלומכם? זוכרים אותי? אני איזי, המורה הווירטואלי של איזי טודלר. ממש התגעגעתי אליכם. בסרטונים האחרונים התחלנו להכיר את אותיות האלף בית בשפה העברית. למדנו איך האותיות נשמעות, מה התנועות שלהן ואיך נשמעים היצורים. היום אנחנו מכירים אות לגמרי חדשה. רוצים לנחש מהי? נכון, האות מם. היום נכיר את האות מם ואת כל התנועות שלה. אילו מילים אתם מכירים שמתחילות באות מם? מסכה. מסכה, נפלא. מלך. נכון, גם מלך מתחיל באות מם. איזה עוד? מזוודה. מזוודה. איך אני אוהב להכין מזוודה לפני חופשה? מוח. וואו, מוח, זה האיבר הכי חשוב בגוף שלנו. הוא שולט בהכל. מוזיקה. מעולה, אין אחד שלא אוהב לשמוע מוזיקה. זה פשוט כיף גדול. וכל אלו מילים שמתחילות באות מם. מסכה, מלך, מזוודה, מוח ומוזיקה. שמתם לב שהצליל הראשון בכל המילים האלה לא נשמע אותו הדבר? בואו נקשיב שוב. מסכה, מלך, מזוודה, מוח, מוזיקה. שמעתם את ההבדלים? המילה מסכה מתחילה ב-מה. המילה מלך מתחילה ב-מה. המילה מזוודה מתחילה ב-מי. המילה מוח מתחילה ב-מו. והמילה מוסיקה מתחילה ב-מו. הצלילים האלה, מה, מה, מי, מו ומו, הם צלילי התנועות שמתווספות לאותיות, ואז הם יוצרים ביחד עברות. מה היא עברה משלבת את הייצור של האות מם יחד עם תנועת הפתח או הקמת, והיא הצליל הפותח של המילה מסכה. מה? סכה. מסכה. מה היא עברה משלבת את הייצור של האות מם יחד עם תנועת הצרה או הסגול, והיא הצליל הפותח של המילה מלך. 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 מי היא עברה משלבת את הייצור של האות מם יחד עם תנועת החיריק, והיא הצליל הפותח של המילה מזוודה. מי זוודה. מזוודה. מו היא עברה משלבת את הייצור של האות מם יחד עם תנועת החולם, והיא הצליל הפותח של המילה מוח. מו אח. מוח. ומו היא עברה משלבת את הייצור של האות מם יחד עם תנועת השורוק או הקובוץ, והיא הצליל הפותח של המילה מוזיקה. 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 ועכשיו נשיר כדי שנבין את הטכניקה. מם מפתח או קמץ? מה? מם מפתח או קמץ? מה? מם ממצרה או סגול? מה? מם עם חיריק? מי? מם עם חיריק? מי? מם עם חולם? מו? מם עם חולם? מו? מם עם שורוק או קובוץ? מו? מם עם שורוק או קובוץ? מו? ילדים, אתם כבר חושבים שאתם יודעים איך אומרים את האות מם בכל התנועות? אז קדימה! עכשיו אתם לבד! מם עם פתח או קמץ? מה? מם עם צורה או סגול? מה? מם עם חיריק? מי? מם עם חולם? מו? מם עם שורוק או קובוץ? מו? מעולה! שרתם את זה פשוט נפלא! עכשיו בואו נתרגל את מה שלמדנו. באחת מהמילים הבאות, הצליל הפותח של המילה הוא מי. אתם יודעים של איזו מילה? מאפה, מטאור, משקפיים, מלאך. הצלחתם? מי הוא הצליל הפותח של המילה משקפיים. בואו ננסה עוד פעם. הצליל הפותח של אחת המילים הבאות הוא מו. אתם נחשו איזו? מגש, מתג, מברשת, מומיה. המילה שהצליל הפותח שלה הוא מו היא מומיה. הצלחתם? אני משוכנע שכן.
ואם לא, בקשו מאבא ואמא לתת לכם עוד מילים שהצליל הפותח שלנו עם האות מם ונסו עוד פעם. איזה כיף! עכשיו אנחנו מכירים גם את האות מם בכל הצנועות שלה. ובסרטונים הבאים נמשיך ללמוד על שאר אותיות א' ב'. אז כדי שלא תפספסו שום דבר, לחצו על הכפתור האדום מתחת לסרטון שכתוב עליו הרשמה כמנוי או סאבסקרייב באנגלית, ולאחר מכן לחצו על הפעמון שלידו, ובכל פעם שיעלה סרטון חדש, אתם תדעו ראשונים. אז עד הפעם הבאה שנתראה, נסו לחשוב על עוד מילים שמתחילות באות מם כדי שלא תשכחו אותה. עכשיו, אני ממש צריך ללכת. האותיות האחרות כבר מחכות שאגיע להכיר גם אותן. אז הצטרפו אליי בסרטונים הבאים. להתראות ילדים!